שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב. אנחנו בשידור חי, יומן המלחמה שלנו כאן בערוץ. עוד מעט אנחנו נפתח את השידור הזה, שעתיים וחצי כמעט, עם שלל רעיונות. יהיו אותנו פרופסור המיעוד ובועז עצני וישראל לומן יהיה כאן יותר מאוחר. בהמשך השידור אנחנו גם נארח כאן את עורכת הדין פניית ינאי, אבל קודם כל נגיד שלום לאורח שלי באולפן עכשיו. שלום עורך הדין תמיר דורטל מהפודקאסט על המשמעות. שלום. נשמע עוד מעט אתה ואני ננהל שיחה קצת על אירועים כלליים, על סוגיית רישוי הנשק, נושא שאתה קרוב אליו במיוחד, אבל לפני כן אני רוצה לפנות לצופים שלנו, גם בארץ וגם בעולם. אתם יודעים שמאז התחילה המלחמה, אנחנו כאן בערוץ טוב, לקחנו על עצמנו משימה, לתת תשובה, מענה הסברתי, בשעה שחלק מאוד גדול מהכלים ההסברתיים שאמורים להיות לנו, לא בהכרח משרתים את הנרטיב הישראלי, היהודי, הציוני, האמיתי. אם אתם כאן איתנו בערוץ טוב, זה אומר שאתם יודעים להעריך תוכן שמגיע מהמקום הזה, מגיע מהמקום הלאומי. ואנחנו רוצים לבקש מכם, לעזור לנו לקחת את הבשורה הזו ולהפיץ אותה לכל העולם. את כל התכנים שאנחנו מפיקים כאן, אנחנו אחר כך מעבירים למתורגמנים שמנגישים אותם למגוון שפות, וגם מציבים אותם בכל מיני פלטפורמות שמנגישות את הסרטונים הללו למי שדובר את אותן שפות. והפירות ההסברתיים שהפעולות האלה מביאים בשבועות האחרונים, הם באמת בולטים לעין. אנחנו רוצים להמשיך לנקוט את הפעולות האלה, וכדי שנוכל לעשות את זה, אנחנו צריכים את העזרה שלכם. אז בבקשה, צופות וצופים יקרים, לחצו על הקישור כאן מתחת למסך הזה ותתרמו למיזם ההסברתי של ערוץ טוב, כדי שהקול שלנו, שהוא הקול שלכם, יישמע לא רק כאן בארץ, לא רק בחוגים שלנו, אלא בכל העולם. בואו נראה סרטון קצר וניגש לשיחה עם תמיר. הערוץ המוביל בתחום של העיסוק בביטחון הלאומי זה ערוץ טוב. אתם הערוץ שעבד על כך בצורה שראויה לכל שבח. אז ברוך הבא, תמיר דורטל, תודה רבה שהצטרפת אלינו לשידור היום. האורח הבא שלנו, לא פחות ולא יותר, דיברנו על אקדמאים בכירים, אז מבחירי האקדמאים בעולם, צהריים טובים לחתן פרס נובל, הפרופסור ישראל לומן, שלום. אז הכותרת של הרעיון שענת, המפיקה שלנו, כתבה לי על הטבלה, זה שאנחנו נדבר על ההיבטים השונים של החזרה להתיישבות ברצועת עזה ובגוש קטיף. אבל לפני שאני אשאל אותך את השאלה הזו, פרופסור אומן, אני רוצה לקשר אותך לשיחה שניהלתי ממש הרגע עם האורח שלנו כאן באולפן, תמיר דורטל, על הסוגיה של מקום כמו מכון ון ליר, שבסופו של דבר מאכלס על חשבון כספי הציבור, אקדמאים בכירים, אנחנו מדברים עכשיו על חיסכון, על קיצוצים תקציביים בגלל המלחמה כדי לפנות משאבים. האם אתה חושב שיש מקום לדבר על קיצוץ משאבים גם במוסדות אקדמיים דוגמת מכון ון ליר? אני לא רוצה לדבר על ון ליר, אני לא יודע על ון ליר, אבל אני כן רוצה להגיד משהו לגמרי אחר. כן. כן. כן, אז אני לא אענה על השאלה שלך. אני מכבד את זה. אני אדבר על מה שחשבתי שידברו, כן, כשהסכמתי לדבר איתכם, וזה העניין של ההסכם על החטופים והפסקת האש, ההפוגה והדברים האלה. אז היום קיבלתי אימייל שמאוד משכנע מבחור ישראלי בחוץ לארץ ששירת בצהל, והוא כלכלן, כן, כמוני, אני קצת כלכלן, קצת מתמטיקאי, כן, הוא כלכלן, והוא מדבר על ההיגיון של תורת המשחקים. עכשיו, הוא אומר בדמוקרטיה אסור להסכים בכלל לחליפת... לעסקות חטופים. חליפת... שבויים, כן? אסור לדבר על זה. והיו צריכים מלכתחילה להגיד, מלכתחילה, עוד לפני שליט, כן? העסקת שליט הייתה שגיאה גדולה, כמו שאנחנו עכשיו מבינים, כן? היא הייתה ממש שגיאה פטלית. אני התנגדתי לה בזמנו, אבל לא שמעתי, כן? אבל היא הייתה, ומה השגיאה הפטלית? היא מפני ש
התמריצים בדמוקרטיה היא לשמוע את מה שיש למצביעים להגיד, כן, המצביעים, זה בסדר, זה דמוקרטיה, המצביעים מצביעים לכנסת, ודברים כאלה, ולכן יש תמריץ גדול להיכנע לכל מיני לחצים, וברור שהלחצים של עד כמה שאנחנו אוהבים את החטופים, הלחצים של בני המשפחה הם גדולים מאוד, והם יש להם ראייה אחרת, יש להם ראייה אחרת, ולנועם שליט, האבא של גלעד, היה ראייה אחרת ממה שטובת המדינה, ולכן הוא הפעיל לחץ גדול מאוד, כן, לחץ גדול מאוד, ובסופו של דבר נתניהו נכנע ללחץ הזה, וזה מה שקורה בדמוקרטיה, כן? אם היה מלך, אז אולי המלך היה חושב, אולי היה חושב על טובת העם, ולא על טובת גלעד שליט או נועם שליט, והיה עושה משהו אחר. אבל כאן אבל יש פה מורכבות, אני רוצה לשאול אותך פרופסור אומן. רק רגע, תן לי לגמור, תן לי לגמור, אוקיי? הממשלה נתונה ללחצים של הבוחרים, וכמובן אלה שלוחצים הכי חזק זה שיש להם הבעיה עכשיו. עכשיו אנחנו, 240 החטופים האלה הם תוצאה ישירה של עסקת שליט, תוצאה ישירה, אבל אנחנו צריכים ללמוד מזה, אנחנו צריכים ללמוד מזה לעתיד, כן? אנחנו לא רוצים 2,000 חטופים בעתיד, ועוד פעם לדון על זה, אנחנו לא רוצים את זה בעתיד, אז אנחנו, הבעיה היא שאנחנו פותחים את עצמנו ללחצים האלה, ואם אנחנו היינו אומרים, כמו שהיה עד אנטבה, כמו שהיה עד אנטבה, לא נוסעים ונותנים על חטופים, לא עושים את זה, לא, כן, אין, יש חוק, אולי כן, או אולי יותר חשוב מחוק, החלטה של בג"ץ, כן, זה יותר... יותר נוקשה. תוקף, יש לזה יותר תוקף, כן. חוק או חוק שמאושר על ידי בג"ץ, שלא נותנים, אז לא היו חוטפים מלכתחילה, לא היו חוטפים, כן, אולי היו הורגים את האנשים האלה, כן, אז אני לא בעד זה, אבל לא היו חוטפים, וגם את גלעד שליט לא היו חוטפים, בשביל מה לחטוף, כן, יש חוק, אנחנו לא יכולים לשאת ולתת, לא יכולים. פרופסור אומן. האפשרות השנייה שהיא פחות טובה היא להעביר, לא לתת את ההחלטה לראשי ממשלה, אבל לתת את זה לוועדה, והוועדה הזאת, האיוש של הוועדה הוא סודי, אוקיי? סודי, אי אפשר ללחוץ עליה מפני שלא יודעים מי החברים שלה, אבל זה פחות טוב, זה אבל אם על ידי זה שאנחנו מוכנים לשאת ולתת על שחרור מחבלים תמורת חטופים. חטופים ונראה לי, אני רוצה לקוות שמה שהממשלה עשתה זה נבון. אבל אני חושש שזה לא נבון, אוקיי? אז פרופסור אומן נמצא איתנו, עורר חדים... זה כן נבון, אבל אני חושש שזה לא נבון, שיש לחץ גדול מאוד במדינה, כן?
אז אני רוצה לשאול אותך, פרופסור אומן, נמצא איתנו עורך הדין תמיר דורטל, מפודקאסט על המשמעות, אתה הערכת אותו, נכון תמיר בעבר? לא, עדיין לא. עוד לא. אז תהיה עוד הזדמנות, נמצא איתנו עורך דין דורטל, הוא רוצה לשאול אותך שאלה, בבקשה תמיר. באמת, אחד הדברים שאנחנו יודעים, ביטוי ידוע בשפה האנגלית, actions speak louder than words, והמעשים שלנו מדברים יותר חזק מהמילים שלנו. מה אפשר לעשות עכשיו, אחרי שהפגנו כאלה מעשים טיפשיים, של לשחרר כל כך הרבה ולגרום להפסקת אש באמצע התנופה הצבאית? מה אפשר לעשות עכשיו שישכנע את האויב שבפעם הבאה לא כדאי לו לחטוף? אז זה מה שאני, זה מה שאני אומר, שצריך להביא חוק שלא נותנים על... וזה ישכנע אותם? חוק, וצריך לדאוג מראש לאישור הבג"ץ. צריך להעביר חוק, פרופסור רומן, וצריך... פתאום אחד מהמשפחות של החטופים יתר לבג"ץ, ובג"ץ יגיד זה לא סביר, ולא יעשה את זה, כן? אז צריך לדאוג מראש לזה, כן? אז החשש הזה הוא מהותי, פרופסור אומן, לא מספיק לחוקק חוק, צריך גם למצוא את המנגנון שיביא לכך שהחוק יקוים, ואנחנו לא חזקים בקיום חוקים כאן במדינת ישראל. אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה על כל התזה שלך, להקשות עליה ברשותך, פרופסור אומן. אתה אומר שהבעיה הדמוקרטית היא שה... ממשלה נכנעת ללחץ של קבוצת לחץ, שזה מנגנון דמוקרטי שהוא תקין והוא טוב בשגרה, אבל בהקשר המסוים הזה, בגלל האופי של קבוצת הלחץ, אז החשיפה היא קשה יותר, הממשלה הרבה יותר רגישה לטענות של משפחות מהסוג הזה. איפה הבעיה? נכון. הבעיה היא שבצד השני עומדת קבוצת לחץ מקודשת אחרת, והיא משפחות של פצועים, או פצועים בעצמם, ובני משפחות של הרוגים מהטרור, שנרצחו על ידי מחבלים שעשויים להשתחרר במסגרת העסקה הזו. ואותה משפחות, גם משפחות וגם פצועים, הם צועקים לא פחות חזק ממשפחות החטופים. אבל נוצר כאן מנגנון... אז אני מנגנון... אומר שכן כן פחות חזק. הלו, אם הם היו באותו חוזק, אז היו שומעים להם, אבל אני לא שומע אותם. אז זאת הנקודה. באוניברסיטה, אני באוניברסיטה מלאה פוסטרים על החטופים, היא מלאה, יש איזושהי מצגת ענקית, וזה בסדר, כן? זאת אומרת, אני איתם, אבל אני לא שומע שום לחץ קורבנות הטרור. ההרוגים, ואני לא שומע את זה. אני גר בבקה, רחוב הקניות שם, זה דרך בית לחם, זה הכל מלא תמונות של חטופים. הלחץ הוא עצום, אבל אני לא שומע לחץ מהצד השני. אין לחץ, אין. הלוואי והיה. אולי הגיע הזמן, אולי הגיע הזמן לעורר קצת את הלחץ הזה, וגם... אולי הגיע הזמן, ואני מנסה בכוחות עצמי, כאן בשידור הזה, להתחיל להפעיל את הלחץ. אז אני יכול להגיד לך שאלפי אנשים שומעים אותנו, ועוד עשרות אלפים יצפו בנו בגרסה מוקלטת של הרעיון הזה, ואני גם מבטיח לך באופן אישי, פרופסור אומן, שאני ארים טלפון במוצאי השידור הזה לכמה דמויות שעשויות אולי לאגם משאבים לטובת הקמפיין הזה. פרופסור רומן, הדברים שאמרת, שוב, תענוג לשמוע אותך, כי אתה אומר דברים חדים בצורה כל כך ממוקדת. האמירה כל כך ברורה, לא היינו היכן שאנחנו נמצאים עם ממשלת ישראל, לא הייתה נכנעת לפני 12 שנה, לא לאויב, אם היא לא הייתה נכנעת ללחץ הפנימי, אנחנו לא היינו נמצאים היכן שאנחנו נמצאים. נועם שליט, אני לא בא אליו בטענות. אי אפשר לבוא אליו בטענות. אני מחבק אותו, כן? אבל לחד עם החיבוק היו צריכים להגיד, לא, לא, כן. לא. פרופסור ישראל אומן, היה תענוג, תודה רבה על השיחה הזו. תודה רבה, ביי. כשראש השב"כ כותב בוויינט, אני נכשלתי כי לא הצלחתי להשיג הרתעה, זה רק מבהיר לנו כמה הוא לא מבין.
אי אפשר להרתיע אדם דתי שהוא חושב שאלוהים רוצה שהוא ישמיד את עם ישראל. אין מה להרתיע פה. הסיפור של עזה זה סיפור נורא והיום שעברנו אותו. חלס עזה, חלס, מי יש?